שלום לכולם, קוראים לי רוני זרוק, דוב מטפל. בהתחלה לא חשבתי שזה יעזור לי, עד שהגעתי לסיטואציה לפני שבוע, שחוויתי כעס על משהו שהיה לי, ברמה של הרגשתי איזשהו כישלון עסקי, בעקבות כישלון תפעולי שהיה לי, כזה או אחר, שלא הגעתי לפרטים. דוב ראה את זה, עשה לי, הבין שיש פה איזה משהו, הגיע אליי, עשה לי חצי דבי של טיפול נוירולוגי של הזזת אצבע, והצליח פשוט להניע אותי קדימה בלי, כאילו, אמר לי לשחזר את הכעס, לא הצלחתי לשחזר, הבנתי שהוא עשה פה משהו, יש משהו בטיפול הזה באצבע שמזיז. עכשיו שימו לב חברים, זה רק חצי דקה של טיפול, מה זה שעה? להגיע לכעסים שלך, להגיע לעומקים שלך, לדעת מאיפה אתה פועל ולבוא אחרת, להצליח לשנות את המחשבה. חברים, זה עובד, לכו על זה, אני ממליץ בגדול, זהו.